ערב טוב לכולם, שמי מנחם ביטן ואני רופא ילדים וכרגע משמש כרופא המחוזי של מחוז ירושלים בקופת חולים מאוחדת. נדבר עכשיו על המידע וננסה להסביר את ההמלצה העדכנית של משרד הבריאות בנוגע לחיסון ילדים ובני נוער בגילאים של 12 עד 15 שנים. אנחנו כרגע במצב במדינת ישראל שלמעשה מגפת הקורונה נמצאת בדעיכה משמעותית מאוד מבחינת מספר החולים שכרגע פעילים ומספר הנדבקים היומי ובכל מה שקשור בכך. למעשה החיסונים הם אלה שהיו הגורם המשנה את כל האירוע, ומאז שנכנסו החיסונים לפועל ומדינת ישראל, אזרחי מדינת ישראל התחסנו בהמוניהם, אנחנו רואים את הדעיכה המתמדת הזאת במספר החולים הפעיל. וזאת כמובן תודות לחיסונים. וכרגע מה שאנחנו בעצם עד הזמן האחרון, הגילאים הלכו וירדו והגיל המעודכן היה 16 שנים ומעלה. צריך לציין עם זאת, שכרגע ברגע שהגענו עכשיו לגילאים של 12 עד 15, אנחנו צריכים לזכור שהתחלואה בקורונה קיימת בילדים, והיא גם לא פחות משמעותית מהמבוגרים. אנחנו יודעים להגיד שעד חודש אפריל, 2021. במדינת ישראל בעצם היו מאות חולים של ילד בגילאים האלה של 0 עד 18, ולמעשה יותר מ-1,000 הושפזו, כשמתוכם 160 ויותר מ-160 היו במצב בינוני קשה ומעלה ושבעה נפטרו. כך שהמחלה היא לא טריוויאלית לחלוטין בילדים, ולכן יש משמעות לבוא ולבדוק את ההיתכנות של מתן חיסונים לילדים כאלה, בכדי למנוע מהם את התחלואה הקשה. כל זה מול המצב שבו כבר רוב האוכלוסייה למעשה מחוסנת, רמת המחלה היא נמוכה יחסית, וכמובן בהינתן מה שאנחנו יודעים היום על הסיכונים או תופעות הלוואי שיש בהתחסנות עצמה. אז בהמשך לאישור של ה-FDA מהשבועות האחרונים למתן חיסון לילדים בגילאים 12 עד 15, ישבו הצוותים של משרד הבריאות, כולל הצוות לטיפול במגפות וצוותים שונים של מומחים במחלות זיהומיות, ובחנו את כל ההיבטים האפשריים הקשורים לחיסון של ילדים כאלה, וההמלצה היא, או בעקבות הדיונים שהיו וההמלצות של הצוותים השונים, משרד הבריאות יצא בהנחיה שהוא מאשר לחסן ילדים בגילאים 12 עד 15, ויותר מכך הוא ממליץ לבצע את ההתחסנות הזאת בקבוצות סיכון שונות שיש לילדים כאלה, ובעיקר בילדים שהם שייכים או לקבוצות סיכון שכוללות דיכוי חיסוני, כוללות השמנה, בעיקר ילדים שיש להם גם סוכרת, ילדים שהם בני משפחה לחולים, לאנשים אחרים במשפחה שהם בעצמם בקבוצות סיכון ואו מדוכאי חיסון, וכמובן ילדים שנמצאים במשפחות שרוצות לטוס לחול מסיבה כזו או אחרת. וכמובן, כמו שאנחנו יודעים, בחול, ברוב מדינות העולם, המצב כמובן הוא לא כמו בארץ. הקורונה עדיין קיימת, עדיין משתוללת, עדיין יש מגבלות על האוכלוסייה. רמת ההתחסנות היא מאוד מאוד נמוכה, בטח יחסית למה שקורה במדינת ישראל, ולכן הסכנה בלהידבק מאוד מאוד גבוהה. ובעקבות כל זה, כמובן גם אלה שנוסעים לחול, מומלץ שהם יתחסנו. בנוסף לזה, מחלות נוספות כרוניות שיש לילדים, כמו מחלות ריאתיות, מחלות נוירומסקולריות, בעיות התפתחותיות, אי ספיקת לב, אי ספיקת כליות, מחלת האנמיה החרמשית, ומצבים שונים של אי ספיקת לב עם יתר לחץ ריאתי, כולם נכללים בהמלצות של משרד הבריאות לחסן ילדים כאלה כנגד הקורונה. למעשה צריך להגיד שאנחנו כשבחנו את העניין, בחנו את הסיפור הזה מול גורמי הסיכון או מול המצבים שבהם החיסון עצמו יכול להיות בעייתי ומה התופעות הלוואי. תופעת הלוואי העיקרית שנבחנה היא תופעת הלוואי שקשורה בדלקת בשריר הלב או במעטפת של שריר הלב, מה שנקרא במונחים המקצועיים פריקרדיטיס או מיוקרדיטיס. מה שראו זה ש, ושוב צריך להבין שהנתונים הם על גילאי 16 עד 30, בקבוצת האוכלוסייה הצעירה הזאת, ראו עלייה יחסית בכמות הפעמים שבהם מחוסנים
נפגעו במיוקרדיטיס ופריקרדיטיס, אבל צריך להגיד שזה היה בעיקר אחרי החיסון השני ולא אחרי החיסון הראשון, בעיקר בבנים ולא בבנות, וגם אלה שנפגעו, רובם נפגעו בצורה קלה, ולאחר מספר ימים התופעה חלפה והם נשארו ללא שום עדות כלשהי לבעיה לבבית שאיריתית. ולכן ההמלצה היא, העניין הזה לא פגם בהגדרה של משרד הבריאות או בהחלטה של משרד הבריאות לאשר את החיסון לגילאים האלה. יתר על כן, צריך להגיד שבסופו של דבר, גם כשאנחנו בוחנים את העניין הזה של המיוקרדיטיס ופריקרדיטיס, ומשווים את זה למצבים כאלה שיכולים להיות, כי למעשה הדלקת בשריר הלב הזאת יכולה לבוא אחרי כל מחלה ויראלית שהיא, ואו כל חיסון כנגד מחלה ויראלית, המצב של קורונה יצר מיקוד יתר בתופעות לוואי שקורות אחרי ההתחסנות כנגד קורונה, וזה בעצמו העלה את המודעות והעלה את את האפשרות או את עצם הגילוי של המצבים האלה. יכול להיות שאם היינו מפקסים את העבודה שלנו ואת את כל מה שאנחנו עושים בשביל לגלות תופעות לוואי, גם כנגד וירוסים אחרים כמו שפעת, לדוגמה, היינו מגלים שגם שם יש את זה. רק בשפעת אנחנו לא מתמקדים, וברור לנו שאם הילד הוא קצת עם חולשה אחרי החיסון, אז אומרים לו זה בגלל החיסון וזה יעבור תוך כמה ימים, מה שבאמת קורה. ודרך אגב, גם מה שבאמת קורה גם אחרי קורונה. אז בואו ננסה לענות על כמה שאלות בצורה מהירה בשביל להבהיר את הדברים עוד יותר. אז מה, האם ניתן לקבל חיסון קורונה עם חיסון אחר? האם יש בכלל זמן המתנה בין חיסון קורונה לחיסונים אחרים ולהפך? אז למעשה אין שום מגבלה ואין בין מתן חיסון של כנגד קורונה לבין מתן חיסונים אחרים. לא לפני ולא אחרי. לא ביחד ולא לחוד. כך שמבחינתנו החיסון לקורונה יכול להתנתן בכל שלב שהוא. התופעות לוואי שנצפו לאחר חיסון בקורונה מעבר לסיפור הזה של דלקת בשריר הלב כמו שציינו, אז למעשה התופעות לוואי הרגילות שראינו עד עכשיו בחיסון של מבוגרים, לא היה משהו מיוחד באנשים הצעירים, בחבר'ה הצעירים שהוא שונה ממבוגרים, וזה יכול להיות תופעות לוואי רגילות שנצפות אחרי חיסון לקורונה, חולשה קצת, כאבי ראש, כאבי שרירים, כאבי מפרקים, לפעמים יכול להיות גם חום וצמרמורת, זה חולף לאחר פחות או יותר בין 48 ל-72 שעות, ללא שום שאריות של העניין הזה. כמובן יכולה להיות תגובה אלרגית לחיסון, כמו לכל חיסון, וכמו שראינו במבוגרים, שוב, גם פה לא היה הבדל בין הצעירים לבין המבוגרים, ואנחנו יכולים להגיד שגם בהיבט הזה אין שום הבדל. האם יש סיבה עכשיו לחסן כשלמעשה המחלה בנסיגה, כשכבר יש לכאורה חיסוניות עדר במדינה? אז אנחנו יודעים להגיד שאומנם אכן רמת התחלואה בקורונה היא נמוכה במדינת ישראל, היא אחת מהנמוכות בעולם, וזה בזכות העובדה שהרוב המוחלט של האזרחים במדינה מחוסנים, אבל עדיין יש וריאנטים חדשים שלכאורה יכולים להיכנס למדינה, עדיין יכולים להתפתח פה מוטציות, ועדיין יכולים להגיע אנשים חולים מחוץ לארץ ולהגביר את מספר החולים במדינה, וכך אם לא נחסן את הצעירים, הם יישארו בקבוצת סיכון להידבקות במחלה מווריאנטים חדשים שיבואו ואו מחולים חדשים שיגיעו לפה. ולכן חשוב לחסן גם אותם בכדי שהם יהיו מוגנים כמו שאר האוכלוסייה כנגד וריאנטים או חולים חדשים. כמה מנות חיסון אנחנו מחסנים? אז בני נוער כמו מבוגרים יחוסנו בשתי מנות בדיוק באותה מידה. מה התוויות הנגד? מתי אנחנו בכל זאת לא מחסנים בני 12 עד 15? אז גם פה כמו המבוגרים מהם, אז אנחנו יודעים שאנחנו ממליצים לא לתת חיסון למי שידוע כסובל מאלרגיה קשה לאחד ממרכיבי החיסון, או שפיתח תגובת אלרגית קשה בהזרקה הראשונה של החיסון, אז הוא לא יקבל את המנה השנייה. אבל מעבר לזה, התוויות, מצבי אלרגיה אחרים שיש לילדים, כמו אלרגיות למזון, אלרגיות לתרופות, ילדים עם חסר של G6PD, הם בעצמם לא התוויית נגד למתן החיסון, ועם הסתייגות אחת שהאיגוד הקרדיולוגי, איגוד הקרדיולוגית הילדים המליץ שילדים שסבלו בעבר עם מימיוקרדיטיס או פריקרדיטיס, בלי קשר לחיסון בקורונה או למחלת קורונה,
הם מומלץ כרגע לא לחסן אותם עד שיהיו תוצאות סופיות של הבדיקות שנעשות על ילדים בני 12-15 בשביל לראות מה המשמעות של הדבר הזה. מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לחסן ילדים בני 12 ומעלה, שהם ילדים כמובן ואנחנו כהורים עדיין אפוטרופוסים שלהם. אז במצב כזה צריך להגיע לנקודת ההתחסנות עם הורה ואו להצטייד באישור הורה למתן חיסון קורונה שהוא חתום ידנית, או להפיק את זה, שזה דבר שאפשר להפיק באזור האישי שלנו, או להדפיס אותו במחשב, למלא ולחתום ולצייד את הנער או הנערה במסמך הזה, או כמובן לבוא איתם לנקודת ההתחסנות. מי בכל זאת לא התחסן עדיין בשלב הזה, אז אלה כמובן הילדים שהם מתחת לגיל 12, שהם עדיין לא בהתוויה. ובנוסף לזה, מה שחשוב לציין זה שנערים ונערות בני 12 עד 15 שהם מחלימים מהמחלה, אז כרגע ההנחיה היא לא לחסן אותם בחיסון אחד, ושוב, בהתאם למצב התחלואה בארץ, כי אנחנו יודעים מניסיון מצטבר שלנו בשנה האחרונה או בחצי שנה האחרונה מאז שנכנסו החיסונים, שלמעשה קודם כל מחלה חוזרת היא מאוד נדירה, ויותר מזה, בכל זה נעשה אפילו כשרמת התחלואה בארץ הייתה יותר גבוהה, וכרגע כשהיא יותר נמוכה, אז הסיכון לכך הוא הרבה יותר נמוך. אז לכן ההגדרה כרגע היא שילדים בני 12 עד 15 שחלו בעבר בקורונה, כלומר חלו בשנה האחרונה בקורונה, לא צריכים לקבל חיסון יחיד כמו שהיה לגבי המבוגרים יותר בחודשים הקודמים. עוד דבר אחד, אני רוצה רק להדגיש, הייתה שאלה הגיונית, האם לחסן חיסון אחד או שני חיסונים. אז סוף, צריך להגיד שני דברים לגבי זה. קודם כל, שלושה דברים. אחד, שההנחיה היא לחסן שני חיסונים, והסיבות לכך הם שתיים. א', אין לנו מספיק נתונים להגיד בגילאים האלה של 12-15 מה המשמעות של חיסון אחד, האם הוא מספיק או לא מספיק. אנחנו כן יודעים להגיד בצורה פרואקטיבית, שבגילאים המבוגרים יותר, דווקא חיסון או רק חיסון כפול, שני חיסונים בהפרש של שבועיים ביניהם, נתנו לנו חיסוניות טובה כנגד כל הווריאנטים השונים שנכנסו למדינת ישראל בחצי שנה האחרונה, מהווריאנט הבריטי, דרך הברזילאי וההודי, וכל הווריאנטים שידועים כרגע בעולם. מתן חיסון אחד לא מספיק טוב כנגד הווריאנטים האלה, ולעומת זה מתן שני חיסונים מכסה אותם באופן מלא. ולכן, גם בגילאים של 12 עד 15, המלצה אחת משמעית היא לחסן בשני החיסונים. תודה רבה.